בוקר טוב ושבוע טוב. לגבי דין הראוי לירד לפני התיבה, דין של שליח ציבור. אני אקרא את השולחן ערוך, אבל אני מבקש, אל תיקחו את זה יותר מדי, יש כאלה שאולי ייקחו את זה יותר מדי ללב. אז נקרא את זה, אבל נקרא את זה עד הסוף, לא רק באמצע. כתוב ככה. שליח ציבור צריך שיהיה הגון, קודם כל הגון. אם אתה הגון, בסדר. אם לא, מה? לא. ואיזה הוא הגון? מי זה אדם הגון? מה הגדר של אדם הגון? שיהיה ריקן מעבירות, אין לו בכלל עבירות. ושלא יצא עליו שם רע אפילו בילדותו. ושיהיה ענב, ומרוצה לעם, יש לו נעימה, וקולו ערב, ורגיל לקרוא תורה, נביאים וכתובים. יש כאן מישהו כזה עם כל התכונות כאן? יאסו. אז לכאורה, כמעט בלתי מצוי שאדם עם כל התכונות האלה. אבל כתוב בהמשך בשולחן ערוך, אם אין מוצאים מי שיהיה בו כל המידות הללו, יבחרו הטוב שבציבור בחוכמה ובמעשים טובים. כן, אז ככה, והרמ"א מוסיף כאן דברים. אני רוצה רק לומר דבר כזה. שבאמת לכתחילה שליח ציבור צריך להיות כמו שהשולחן ערוך כאן כתוב, אבל לכיוון שלמצוא אדם כזה שהוא באמת מכל הכיוונים הוא שלם, זה קשה מאוד הדבר, ואז מה יקרה? לא יהיה שליח ציבור, אז מה נעשה? מה נעשה? שלא יהיה שליח ציבור? במיוחד במכון מאיר, שיש כאן בעלי תשובה. אז באמת, בדיעבד, לוקחים את שליח ציבור, שהוא אפילו שאין לו את התכונות האלה, בסדר? לא, חוץ מזה, כאן במכון מאיר באים חבר'ה שגם קשה להם בעברית ודברים כאלה. בכל זאת, בסוף נהפכים לשליחי ציבור, מתאמנים כאן על הציבור, והציבור כאן, ברוך השם, הוא אוהב שליח הציבור גם כשהוא לא איי-איי-איי, נכון או לא? כן? לא. נדים עליו זכות. המשנה ברורה קצת מרחיב את הדיבור על הדברים האלה. אומר המשנה ברורה לגבי שליח ציבור. למה הוא צריך להיות הגון? הוא מביא כאן פסוק, דכתיב, נתנה עליי בקולה על כן סנטיה. ואמרו, חזל, כן, זה שליח ציבור שאינו הגון, והספרים העריכו מאוד בגודל גנות המממנים שליח ציבור שאינו הגון. מדוע? כי שליח ציבור מייצג את כל עם ישראל, או את כל הציבור שנמצא בבית הכנסת. כי מונעים על ידי זה טוב מישראל, על ידי שליח ציבור שהוא לא הגון, מונעים טוב מישראל. דרך אגב, זה לא השליח ציבור כאן בבית הכנסת. כל שליח ציבור בכל נושא, הוא צריך להיות לכתחילה, צריך להיות אדם הגון, אדם ישר, הגון. אני מבקש רק לא להסתכל בפוליטיקה בזה. בסדר? בסדר? כל זה, זה אלמה דשיקרא, עזבות. אבל מצד האמת, כל משרה של מייצג את הציבור, מי שמייצג את הציבור צריך להיות הגון. כן. עכשיו, לגבי הבגדים, ראוי שיהיו בגדי השליח ציבור ארוכים, שלא יראו רגליו ויכנס בית הכנסת ראשון ויצא אחרון, ולא יהיה טיפש, אלא שיוכל לדבר בעסקי הקהל, כפי מה שצריך.
וטוב להדר אחר שליח ציבור צדיק, בן צדיק וכולי כאן. בכל זאת, ושאין לו עבירות, וגם כן, רצוי. בקיצור, אני מבקש, מי כאן הגבאי? יסו, אתה הגבאי. יש לי מד, אגונים כזה, אני אתן לך את המד. כולם אגונים, עמך ישראל, כולם צדיקים, במיוחד מכון מאיר, כולם צדיקים. אז כך, אמנם כמו שכתוב בשולחן ערוך, אבל כאן אנחנו באמת רואים, מנענים זכות על כל אחד ואחד. לגבי מריבות, יש לפעמים, איפה שמחפשים כבוד, שם יכול להיות מריבות, מי יש לי הציבור. זה אומר אני יש לי הציבור, זה אומר אני יש לי הציבור וכו'. מה קורה אם יש מריבה בבית כנסת? זה בסדר? זה לא בסדר, אבל לפעמים יש מריבות. אז הוא אומר, כתב בתשובת מהר"ם מינץ, ייזהר החזן, אם יש ריב וקטטה בין שני בעלי בתים, שיהיה בשב ואל תעשה. לא ייכנס לזה. אם רבים פתאום על העניין של, אז לא לריב. שב ואל תעשה. אין בדיבור, אין במעשה, אין בגלוי, אין בסדר. איך אומרים? לברוח מהמריבה הזאת. כל שכן, אם יש עסק ריב עם אדם אחר שאינו מהעיר, אם בא לבית, שיהיה בשב ואל תעשה. אפילו אם אותו אדם הוא מחותנו, קרוב משפחה, אם יש לו שום קטטה ואיבה עם אחד מהקהל, אז איך פותרים את הבעיה? צריך להעמיד את הדבר לפני הרב או הקהל, לפשר, לעשות ככל אשר נראה להם נכון. אני צריך לדעת, מריבה זה כמו אש. זה מתחיל מדברים קטנים, ולפעמים עד כדי כך, שמפצלים את הבית כנסת לשני בית כנסת, לפעמים שלושה בתי כנסת. למה? אז צריכים מאוד מאוד להיזהר בבית כנסת, לא לריב. כן, ואם יש ריב, תברח מזה, ואם אפשר להשכין שלום עם התמיד חכם, עם הרב שיפשר ביניהם, זה הדבר הכי טוב. עושה שלום במרומיו, אבל צריך לעשות שלום גם בבית הכנסת.